במרחק כמה מאות מטרים מאיתנו נמצאת כיכר ציון, הסלון הירושלמי שלנו. ובסלון הזה גם מצאנו את עצמנו מתאספים אחרי הרצח של שירה. הגענו לשם אנשים מכל מיני מגזרים כדי לקחת חלק בשבעה הציבורית, בהבנה שהמפגש הזה הוא בסיסי, איזו שהביאה ליצירה שקוראים לה נקודת מפגש. שנה שישית, מעגלי שיח לזכרה של שירה, איך יוצרים שיחה. מפגישים בכיכר ציון בירושלים, גם אנשים שבאים כך מזמינים אותם, וגם עוברים ושווים, וגם כל מי שאיך שנראה המרחב הציבורי בישראל חשוב לו. ומנסים לחפש דרך לנהל את הוויכוחים בחברה הישראלית בלי שנאה. זוהי זכות גדולה לנו, דווקא בתשעה באב, להיות שותפים בהובלת מפגשי שיח, בהם משתקפים כל גווניה של החברה הישראלית. ואני חושב שכל מה שמתרחש פה בערב המיוחד הזה זה תיקון. זה תשעה באב כתיקון לשיח. לאפשר לנו לדבר כמו בני אדם, להתווכח, לא להסכים, להביע עמדות, אבל לחיות ביחד. הרעיון שבתשעה באב דווקא מקיימים מעגלי שיח על נושאים שנויים במחלוקת, במגמה, קודם כל לשבת ולדבר. החברה הישראלית עמדה בהמון אתגרים ויש לה עוד המון אתגרים קדימה, ובעיניי ניתן לשנות לטובה את המציאות בישראל, ולכן אני גם אופטימי. אני חושבת שזה יום שאנחנו חייבים להסתכל פנימה ולחפש את הדרך שבה אנחנו נהיה מסוגלים לחיות ביחד ולמצוא את הדרך, את הממלכתיות החדשה, בדרך לעשות את העבודה המשותפת הזאת. המורשת שהמשפחה מבקשת להעביר וחשוב לי להיות חלק מזה, זה באמת לעצור את השנאה, לחבר בין אנשים שחושבים אחרת, לעצור את ההתלהמות. אני חושב שזה המקום הכי מתאים ביותר, בטח ובטח לרוח שאנחנו רוצים לשדר כאן. אני התמלאתי בהמון אופטימיות מהערב הזה. אני חושבת שמה שמיוחד פה בכיכר ציון, זה שלאט לאט נאספים מלא אנשים, אבל מלא אנשים שונים אחד מהשני. לא מלכתחילה מי שהגיע לאירוע, אלא פשוט אנשים שעברו ברחוב, שמעו משהו מעניין והתיישבו. כל השנה שומעים את הקיצוניים ואת השונאים בהד לא פרופורציונלי שלהם. יש ערב אחד בשנה שאנחנו עושים, שהלוואי והוא ישפיע על כל השנה, שבו יש הזדמנות למתונים להשמיע קול. דרך שיר הבנקים מזמנת לנו הרבה אירועים, אחד אחרי השני, לאורך כל השנה. וזכיתי להיות שותפה שלהם בכמה אירועים ומפגשים. אני חושבת שזה חשוב וזה הכרחי, בטח בעידן של היום. אנחנו צריכים תמיד לעודד כמה שיותר שיח כנה, גם בנקודות שכואבות, ולא לברוח מסיטואציות שלפעמים אולי יותר נוח לברוח מהן. לכן בחרתי דווקא הערב לגובו לכאן. אני חושבת שהאירוע הזה מסמל תנועה שאני רוצה להיות חלק ממנה. תנועה שמסתכלת בעיניים, שמקשיבה באמת, שרוצה לעשות שינוי, אבל ביחד. המעגלים האלה הם שנותנים לי את התקווה שאנחנו יכולים לתקן את הקלקולים.